זה לא נורמלי. זה לא נורמלי. אחי, זה באמת לא נורמלי. כמה מעלות זה? אני אגלה עוד רגע. לא, אחי, זה לא נורמלי. זה רק ככה פעם? לא, אחי, אני לא עושה את זה. אחי, אני לא עושה את זה. יש טכנולוגיות שמגיעות אלפי אלפי שנים אחורה. יכול להיות שאני משקף, תדעו אותי. כן, נכון. Few minutes earlier. אני לא רוצה. לא רוצה, אחי. מי עושה דבר כזה? לייקים, תודה. זה לא פעם. אני הכי כנס לשנייה בחדר. אתה תכנס יותר. אני לא יכול. אנחנו נעבור קיר ועוד קיר ועוד קיר ועוד קיר. ככה בנית את הווילה שלך. אני יכול לעשות הגשמת חלום? יכול לעשות שנייה? אם אתה רוצה לעזור לי בזה, אני אשמח. שאני אהיה הראשון שיתעלף? זה יהיה ברכה. תוכן מעולה. פטישתי. כמה מעלות בתוך הקרח? מינוס 0.6. יאה! הופה! אני רוצה להיכנס. רודי! רודי ייכנס לארבע דקות לתוך הקרח. יאללה! אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? לא, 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 לא,